אופק בן ארוש, תכף אתה עולה כאן על הבמה של כלבת שבת, איך ההרגשה? אני נורא מתרגש, האמת, זה כבוד בשביל שנתנו לי כזאת במה גדולה, ואת הכבוד לעלות אחרי קובי אפללו, ושמח פה את כל החיפאים המדהימים שבאו לכאן. שמח. תן לנו איזה טעימה קטנה ככה לקראת ההופעה. רגע, אני אתן לך את המיקרופון שיש שלך עכשיו. רק אז אני אשבר לאט, אצעק בשמך כמעט, כשאחר יתאהב. ואגלה אותך, אחכה רק לך, גם אם אהיה לבד, כי אינני יכול, אינני יכול, בלעדייך. טוב, אני כבר קשה לי בלעדיך. תכף הוא עולה על הבמה, זאת אומרת מיד אחרי קובי אפללו, יש למה לצפות כפי ששמעתם, אז את כוחן של הדנות יישבר בצל של ביחייך יתקרב וילחש לך את כל הסודות כשאחר